שלשום, היה לי חלום. תמר! וזה עוד לא הכל. לפני שבועיים הייתה מורדת להופעה פה בברלין, במועדון אפפל, שזה תפוח בגרמנית. היא לא הגיעה להופעה. אף אחד לא שמע מנה, אף אחד לא ראה אותה מאז. היא הופיעה לי בחלום, והנה אני פה. אוקיי, אתה רוצה לדעת מה אני חושבת? אני חושבת שאתה קצת חי בסרט. עכשיו הגעת לברלין? יש לך איפה לישון בכלל? יהיה בסדר. אתה מכיר פה מישהו? אפשר לומר. ואתה באת להציל את תמר. Now that I'm gone, now that your bed is made, something feels wrong, you're quiet.